אנחנו נמצאים פה עכשיו מאחורינו חיילים שנקברו בשורות הבאות יקברו עוד בצערנו חיילים ונשארים כאן והרעיות גברו הניסים כאן על אויב שלא האמנו שנדע שהוא יותר גרוע מהנאצים אכזרים שלא האמנו שפעם יש דבר כזה כל כך רע אומר השם ישרו אלה מותחים את הרוע גם של מצרים וגם של כנען שילוב של תועבה עם תועבה ואורי כשמו כנו אור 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 הוא וכל החיילים שלו, אתה שומע את סיפור הקרב שלהם, אתה לא מאמין שבן אדם מסוגל ילחם בצורה כזאת. הוא והחברים שלו, איזה מסירות נפש, איזה גבורה. כמו שאמר הרב שוורץ, פגשתי אותם אתמול, אנשים שבוע לפני החתונה, רצים, 150% גיוס, איפה הסרבנות? עם כזה גיבור, עם מתגייס, אנשים מגיעים מחוץ לארץ. פגשתי עשרות, אנשים אומרים לי, אשתי חודש תשיעית, תברך אותה. תברך אותה, צריך לברך אותך. היא לא פחות גיבורה ממני. אנשים האלה לא פחות גיבורות, גיבורות. אלה ששולחות את הבעלים שלהם אל תוך מסירות נפש. עם ישראל, תגיד מצדיע זה לא אמרת כלום. תגיד אוהב לא אמרת כלום. תגיד חייב עוד לא אמרת כלום. אומר הארי הקדוש, האנשים האלה מביאים את הגאולה. המסירות נפש מביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה הזאת של החיילים האלה שמוסרים נפש. ממש בדמי חיי. אין לנו מילים. מה שנגיד זה כלום. כלום. עם ישראל, משפחת שני, משפחת תורג'מן, תראו לכם. עם ישראל חב לכם חוב שאין כמותו. ובירושלים תנוחמו.